תקווה נושבות לי בעורף. אתה ממשיך ללכת בדרכך, דרכים שמובילות אותך לקצה, נה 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 נה, ואתה יודע שבסוף היום תראה את האור. הנפש מנסה להירפא מהרוחות שלא מרפות ממך, רוחות של כאב, רוחות של ערפל. רואה את האור, רואה את החושך, בסוף אתה בוחר בנתיב האור. כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת. יש כאלה שמקיים את זה החוצה, ויש שנכנסים לתוך עצמם, תוך בועה שלא נגמרת, מנסים לצאת לדרך אחרת, אך הדרכים לא מובילות אותם לשם. מנסים למצוא את התשובות לשאלות, בסופו של דבר נלחם בזה. זה מרגיש את זה, עד שבסוף זה מתפוצץ. כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת. לפעמים אפשר פשוט לשיר את זה, מוזיקה מנסה לרפא אותי, לעזור לי לא להיות לבד, אם זה לא להיות לבד, למצוא דרכים לחצות קשרים בלב שלך, בתוך העולם הקר הזה והחשוך הזה, בסוף אתה בוחר את הבחירות שלך. מרגיש את אלוהים מצביע לך, מנתב דרכים לתוך הנפש שלך. כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת, כל אחד לוקח את זה אחרת.